את השיר ברמקולים, אנחנו נשיר יחד, כולם ביחד. כשהייתי בן 18 היה בחינות הבגרות, אני למדתי בישיבת עתי מאיר, ופתע פתאום פרצה מלחמת ששת הימים ואני הייתי בסוף השמינית. הייתה מתיחות עצומה לפני המלחמה להנחיל את המורשת הזאת של ירושלים עיר הקודש לדור הצעיר, ואתם הדור הצעיר ועליכם בעזרת השם תיבנה גאולת ישראל, ולכם ובימינו תיוושע יהודה וישראל ישכון לבטח, אמן.